ערב טוב לכם. לפני שנמשיך בערב שכולו ריקודים, רצינו לספר לכם בעבור מה אנחנו רוקדים כאן הערב. עברו 9 שנים מאז הגענו לראשונה לשכונת אולגה ד' שבחדרה, ופגשנו בה אנשים חמים וצמאים. צמאים לידע, לתרבות, לחינוך ולהעשרה. הלילה כשתעלו על רחבת הריקודים חשוב לנו שתדעו שכל צעד שלכם כאן יקדם בעוד כמה צעדים את מידור, טל, אלמוג, שבעקבות פרויקט המוזיקה שהקמנו זוכים לממש את הפוטנציאל המוזיקלי הטמון בהם ולהיחשף לתחום ברמה ארצית וכלל עולמית. למשל הרצל או יוסף או אוריאל, שבעקבות חוג הכדורגל שהם לוקחים בו חלק זכו למסגרת חינוכית מהמדרגה הראשונה. או מרום, סיגל, מזל, דבורה, שבזכות פרויקט החונכות במתמטיקה שבו הם לומדים ומלמדים בשיטות מיוחדות את ילדי השכונה המתקשים, שיפרו את הציונים שלהם והחלו להאמין בעצמם וביכולת שלהם. ויוסי ואנה, שמגיעים באדיקות כל יום מחדש, ביחד עם הסבתות והסבים שלהם, הוריהם ואחיהם, לפעילות המגוונת והענפה, שמתקיימת בתוך וסביב הספרייה הקהילתית, המשלבת עידוד תרבותי רב-תחומי בקרב אנשי השכונה. אז יש מילה אחת שהיינו אומרים בשם כל תושבי אולגה, אבל הם יגידו בעצמם. תודה. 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 This life don't last forever. So tell me what we're waiting for. תודה. 'Cause I've been there before and you've been there before, but together we can be alright. Thanks, Mike. When it gets dark and when it gets cold, we hold each other till we see the sunlight. So if you just hold my hand, baby, I promise that I'll do all I can. If things will get better if you just hold my hand. תודה. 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 תודה.